האבא עכשיו מסיר את עורלת בנו. אבל נזכור שיש שני עורלות. יש עורלת הבשר ויש עורלת הלב. ומלתם את עורלת לבבכם ועורפיכם לא תקשו עוד. אומר לאדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך. אז איך מלים את העורלה הזאת? העורלה הזאת, מביאים את הרב מחפוד, הרב זה, הרב ההוא, חותך. איך מורידים את עורלת הלב? מי שיכול לגלות את הסוד הזה, איזה רב בא? איזה רב בא להוריד את העורלה הזאת? את העורלה הזאת כבר גילו לנו חז"ל, בראתי יצר רע באדם, מי זה עורלת הלב? זה יצר רע. בראתי לא תורת יבלין. אמרתי להם, עכשיו אני מבין נפלא מה שכתוב פה. תראה איזה חידוש עלה לי באותו רגע בסייעתא דשמיא. אמרתי להם, עכשיו אני מבין. כשם שנכנס לברית, כמו שאתה אבא הצלחת להוריד לבן שלך את הברית של העורלה, כך גם תכניס אותו לתורה, שעל ידי זה הוא ימול גם את עורלת הלב שלו. תמשיך הלאה, אל תעצור. יש כאלה עושים ברית, אחרי זה שם אותו בבית ספר של השומר הצעיר. השומר הזה עד היום נשאר צעיר, עם החייס מאוד לא יזדקן. כל החיים שלו צעיר. איך הוא צעיר כל כך הרבה זמן? כי יצר רע כל הזמן נשאר צעיר, הוא לא מזדקן. הוא כל הזמן עם כל הכוח. זה צריכים לדעת. הלו, מגבלות בונות את הבן שלך. הבן שלך ילמד תורה, זה יגביל אותו, זה יעשה ממנו מלך, מן מלכי רבנן. מלך, אני אשאל אתכם שאלה, מלך מוגבל או לא מוגבל? מלך זה שיא המגבלה שבעולם. מלך יכול ללכת איך שהוא רוצה? יש גינוני מלכות. יש דבר כזה, מלך יצא לרחוב עם מכנסיים קצר וגופייה? מלך יצא לרחוב בלי חולשה, בלי גופייה, עם כל השערות בחוץ, כמו קינג קונג. יצא? לא יצא, יצא. מלך ילך עכשיו, אני יודע, למכון, ושם ישחק סנוקר. אמרתי, זה מלך, מה, אתה השתגעת? אז מה כל כך טוב להיות מלך? אתה מוגבל. עזבו מלך, ראש ממשלה עכשיו. אתה תראה אותו עכשיו, אני יודע מה. הוא מחשיב את עצמו, הוא יודע, תשמע, אני... אז זה מגבלה, אז מה זה מלך? מן מלכי רבנן, נכון שהם מוגבלים, נכון שיש להם סגירה, אבל זה הדבר הכי נפלא שלהם, זה האנשים המיוחדים.